כל אדם יודע שפעמים שיש סכנות בדרכים. שומעים סיפורים לא פשוטים, השם ישמור, יש תאונות, יש צרות, יש מחבלים, יש כל מיני צרות. חז"ל לימדו אותנו שכל אדם יכול לתת על עצמו שמירה מיוחדת על ידי שלוקח בגד שיש בו הגנה על טבעית. המספר 8 בתורת הסוד זה מספר שהוא מעל הטבע. המספר 6, כותב המהר"ל, מייצג את העולם החומרי. כל דבר חומרי יש לו גבולות. הרוח אין לה גבולות, עפה לכל הכיוונים. חומר הוא מוגבל. ניקח את השולחן הזה, יש לו 4 צדדים, מעלה ומטה. החדר הזה, 4 צדדים, תקרה ורצפה. כדור הארץ, מזרח, מערב, צפון, דרום, מעלה ומטה. כל דבר מוגבל ב6 צדדים, כל דבר שהוא חומרי. לכן הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב6 ימים, 6 שלבים, אף על פי שיכל לעשות את הכל בשנייה אחת, אבל בקוד של הבריאה כל דבר פועל לפי השורש הרוחני שלו, והשורש של החומר זה 6. 8 זו הקיצוניות לצד השני, רוחניות טהורה, מעל הטבע. ו7 זה האיזון שבין שניהם, חומר ורוח משולבים יחד זה 7. למשל, האדם, הקוד של המין האנושי זה 7, כי יש לו גוף חומרי ונשמה בפנים. מלאך זה 8. יש גם אומרים בדרך רמז שתראה שהשמונה אין לו גבולות. כשאתה רושם את המספר 8, אתה יכול לעלות ולרדת ולהסתובב בלי סוף. אין לזה סוף, אין לזה קץ. אמנם זה, המקור של הספרות זה לא ביהדות, אבל זה סוג של השגחה פרטית, שמלמעלה סידרו שזה יהיה הצורה של 8. לא כמו האותיות, שזה עניין יהודי שבהם נברא העולם. הצורה של הספרות זה עניין חיצוני. אבל בכל דבר יש את ההשגחה הפרטית שלו. נמצא ש8 זה מעל הטבע. חז"ל לימדו אותנו שאומנם אנחנו לובשים את הציצית, כמו שכתוב בתורה, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי. אדם הולך עם ציצית, ציצית נותנת לו תזכורת. חז"ל מספרים על אדם אחד שנתפס לתאווה גדולה של איזה גויה אחת שהייתה ידועה, שלוקחת הרבה כסף בסחרה, והלך ושילם רק כדי להיות איתה. והציע לו מיטות של זהב, הייתה מאוד עשירה. אבל כשבא ניגש לעבירה, הציציות טפחו לו על פניו. בא להוציא את הציצית, פתאום עפו לו הציציות על הפנים, מיד נזכר, מה אני עושה? אני יהודי, יש תורה, יש בורא עולם, יש מצוות. מיד נשמט וישב על הרצפה. גם היא נשמטה וישבה על הרצפה. אמרה לו, תגיד, ראית בי משהו לא בסדר? פעם ראשונה שהיא רואה בן אדם שכולם רודפים אחריה והוא נרתע ממנה. אמר לה שהציצית הזכירה לו שיש בורא עולם ויש מצוות ויש, הוא לא מבין בכלל איך הוא הגיע לשפל הזה. ועזב אותה והלך. היא, מרוב שנדהמה עד כמה יש כוח למצוות של התורה לתת לאדם לשלוט ביצרים שלו כשהוא כולו בוער ביצר של תאווה, התחילה לחקור את היהדות, הייתה רומאית, לפני 2000 שנה הסיפור הזה. ונכנסה לעומק של היהדות והחליטה להתגייר. ובאה לישיבה של אותו בחור, וביקשה מראש הישיבה שהיא רוצה להתגייר. שאל אותה, אולי עינייך נתת באחד הבחורים של הישיבה, אסור לגייר אדם שבא בשביל להתחתן עם יהודי. סיפרה לו. שנכון שזה התחיל מזה שמישהו עורר אצלה את ההתבוננות הזו, אבל היא חקרה והיא רוצה להתגייר גיור אמיתי, איתו בלעדיו היא מתגיירת. גייר אותה והתחתנה איתו אחר כך. מה שרצה לקבל באיסור, קיבל בהיתר, עם כל העושר שלה הגיע, אדם שעומד בניסיונות קדוש ברוך הוא נותן לו. על כל פנים ציצית, אנחנו מקיימים מצווה ציצית, כמו שכתוב בתורה, שזה תזכורת יומיומית, שאתה יהודי ויש בורא לעולם, זה חוטי הציצית שמזכירים. אבל כל דבר יש בו רבדים של עומק. בציצית יש כוח של שמירה. השמונה חוטים האלה, לא לחינם זה 8 חוטים, מארבעת הצדדים של האדם. אם היה לנו עיניים רוחניות, היינו רואים אדם לוקח את הטלית עם החוטים של הציצית, לובש מתחת הבגדים, שם על עצמו את הבגד הזה, היינו רואים כמו, אם היה לנו עיניים שקולטות קרינה, היינו רואים שהאדם הזה עכשיו קיבל כיפת ברזל על עצמו מבחינה רוחנית. יש עליו הגנה ושמירה. גם כשהולך בדרכים, בכל מיני מקומות, ואם הוא נשוי, דרך הציצית שהוא לובש, יש שמירה גם על אשתו וילדיו. הילד נמצא בהפסקת בית הספר, הולכים שם מכות, קרה משהו,
אבל הילד הזה שמור יותר משאר הילדים. למה? כי אביו הולך עם ציצית. זה סוג של הגנה מעל הטבע, זה הסוד של המספר 8 שיש בו שמירה על טבעית. אז נכון שאנחנו מקיימים את המצוות, כי זה רצון השם, לא בשביל שרוצים להרוויח דברים אחרים. כמו שכותב הרמב״ם, לא יאמר האדם אני שם מזוזה כדי שיהיה לי שמירה על הבית. קובע מזוזה בדלת, כי כך כתוב בתורה, על מזוזות ביתך ובשעריך. רק אני יודע שאני מרוויח גם את העניין של השמירה ושל ההגנה. אבל כל מצווה ומצווה, כותב הרמב״ן, האדם מרוויח גם עולם הזה. העיקר זה לבנות את העולם הרוחני, לעשות רצון השם, אבל ממילא האדם מרוויח גם את העולם הזה.